הזוהר הקדוש, דף היום משהו ראש כפה, אנחנו לומדים היום עמודים ת' י'. המשך המאמר שמסכם לנו את השלב האחרון בפרק הראשון של ספרת צניעותה, מלמד אותנו כיצד מייצרים את הזיווג כדי שהמלכות תוכל לקבל את אורה, וכיצד צריכה לעבוד המחשבה. ואומר לנו שיש שש ספירות חגתני שיוצאות מן הענף של שורש הגוף. מה זה שורש הגוף? לשון מדברת גדולות. מאיפה מגיעה הלשון בכלל לראש? הלשון זה כנגד היסוד. והיא זו שמייצרת את הזיווג, היא זו שגורמת לקבלת אור לגוף, והיא זו שגורמת למציאות המחשבה. איך הלשון עושה זאת? אומר שהלשון הזו, השתיקה יפה לה, ואם אדם יודע לשתוק, אז אחר כך הדיבור שלו יכול להיות דיבור אמיתי. אבל אם הוא לא יודע לשתוק, אז הוא לא יוכל להגיע לדיבור אמיתי. מה זה השקט הזה? מתי לשתוק ומתי לדבר? איך אדם יודע? לא פעם נדמה לאדם שאם הוא ידבר, אז הצד השני מאוד מאוד יבין סוף סוף. אבל אנחנו רואים שזה לא עובד ככה. שהרבה פעמים אדם צועק את רצונו והדברים לא עובדים. האדם לא שומע. מה לעשות כדי שהאדם ישמע? עניין הוא מאוד פשוט. אתה צריך להיות יכול לשתוק. נו, ואם שתקתי, מה יקרה מזה? הוא אומר, לא. יש גם דרך לשתוק. הדרך לשתוק זה להפעיל אמונה שנקראת חסדים מכוסים. ואם אתה מוכן להפעיל חסדים מכוסים ולהסכים שהאור לא יתקבל על העצמיות שלך, אתה מוכן לוותר על גרדי חוכמה. גרדי חוכמה זה אומר כיום שאתה מקבל את סיפוקך השלם מהדברים. אבל אם אתה מוכן לעצור את עצמך ולומר למעלה, אני לא יכול לקבל את כל אור החוכמה, כי הרי אני יודע, כל מדרגה צריכה לדעת שהיא מתחילה מנקודה אמונית, לא ממקום של ידיעה שלה. כי הרי זה עתיק, טבע בנו, שחייבים להתחיל מאמונה. אז איך אני יכול לדעת הכל? ודאי שיש מישהו ששולט מעליי למעלה. ואם אני, באופן אישי, בוויכוח שלי עם חברי, שאני אומר, הכוס צריכה להיות כאן, והוא אומר, הכוס צריכה להיות כאן. אם אני צודק, אז כל הידיעה שלמה נמצאת אצלי. אבל אני לא יכול להיות שיש לי שלמות מצידי. אז איפה השלמות? תמיד במקום של נקודת האמונה שלי. ונקודת האמונה צריכה לקחת אותי למקום של היחד. היא לא יכולה להישאר במקום של הפרטיות והלבדיות. היכולת של השתיקה, מילה בסלע, שתיקה בתרי, שהשתיקה היא באה בשתיים. לבד, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. השתיקה שווה יותר. כי היא האמונה. על הבסיס שאני מאמין, אני יכול לדבר. אם אני לא מאמין, אין טעם שאני אדבר. איך זה עובד בחוכמה? הלשון נקראת גם בחינת הדעת. אם הדעת היא יותר ממה שיש חסדים, ואתה מרבה דעת, אז אתה מרבה מחוב. אומר שבית הקווים, או לפני כן, כשיש מצב של קביעות בעולם הצילות, אז הבינה של האדם
נמצאת במצב סתום. הוא לא יכול לקבל חוכמה. יש את החוכמה למעלה, והיא מחוסה לגמרי. כאבא ואימא אליהן. יות שהיא סתומה לגמרי. התבונה שבו, הבינה, התודעה שלו, שנקראת יסות, היא לא יכולה לקבל חוכמה, נקראת מם סתומה. ואם הוא ינסה לפתוח את החוכמה במצב הזה, הוא יצא רק חוכמה לעצמיות שלו, והוא ייפגם. היוד, הגוף, גם לא יכול לקבל כלום, כי אין לו ממי לקבל. אז הוא גם נמצא בחסדים מחוסים. והמלכות נמצאת בנקודה, לא יכול לקבל כלום. נמצא מצב נראה אגום, אבל הוא לא אגום. הוא מצב אמוני שאדם מוכן להסתפק במועט ולא לקבל כלום. איך ממשיכים מכאן? ברמה, השלב הזה הוא מכיוון שכל מדרגה נחצתה לשתיים. וכל אחד יודע שהשלמות שלו, אם הוא רוצה להיות גדול, היא בזה שהוא יוכל להשפיע על התחתון. ואז נוצר מצב שכל אחד שרוצה את הגדלות שלו, הוא צריך להביא אותו, את הגדלות שלו, אותם כלים שלו שנמצאים אצל התחתון. זה נקרא שהאוזן חותם פה שלו ירדו והעליון, התחתון מלביש אותם. כשאתה רוצה להעלות את הכלים שלך לצורך הגדלות, אתה צריך להעלות גם את הרצונות של הקטן. אז כשבן אדם מתעורר, מלמעלה מהירים אותו, או שהוא מתעורר לגדלות, הוא מעלה גם את הרצונות של התחתון. הרצונות של התחתון, הם מאפשרים לעליון לגדול, ליישם את הגדלות שלו. אם הוא לא היה שותק לפני כן, הוא היה רוצה להיות גדול בלי זה, בלי התחתון, בלי לדאוג למישהו שמתחתיו, הוא היה נפגע. אבל אני רוצה לבד להיות רוחני. לא אכפת לי מהאחים שלי שנמצאים בחוץ. זה ענייני הפצה. כואב לך, אתה אומר בן אדם הזה הוא במצב קשה, מצב נמוך, גילית לו את החוכמה, נפתחת אליו, ראית את הרצונות שלו, הרגשת אותו, הוא היה מעובר אצלך, הרגשת אותו בביתך, שאתה מוכן לדאוג קודם כל לכל הקיום שלו, ורק אחר כך לבוא להגיד לו תהיה גדול. אם כן, איברת אותו אצלך. אם איברת אותו אצלך, אז יכולת עכשיו לעשות זיווג, לא בשבילך, בשבילו, זה מותר. כך נהיים גדולים. ככה פותחים את המדרגה, אבל נוצרת פה מחלוקת. כשאתה אומר אני רוצה להיות גדול, אז דבר ראשון שעולה, זה כל הכלים של השתוקות שלך לגדלות. היה לך בהתחלה, את השתיקה הזאת, שהיא הפכה להיות אמונה. יש לך מצד אחד אמונה גדולה. אני מאמין בבורא, אני בן אדם שלא צריך להתגאות, אדם שצריך ללכת בצורה שלמה, להסתפק במועט. מצד שני עכשיו יש לי רצונות של גדלות. איך אני משכלל ביניהם? מי שיכול לחבר בין הרצון לגדלות לבין האמונה, מי זה? מי יכול? מה? רק התחתון שעולה לעליון. רק מתוך זה שאתה אומר, רגע, יש בי נקודה של דאגה לתחתון, אז אני מוכן לא לקבל את כל מה שאני רוצה, כי אני צריך לקבל ביחס לתחתון, והתחתון הוא ורק די חוכמה. לא גר. אז השמאל צריך לוותר על עצמו. אני רוצה להיות גדול, אבל אני צריך לראות איך זה עובד כלפי התחתון. ואז יוצא שהתחתון שעלה אליי, הוא זה שגורם לי לגדלות. כתוצאה מזה הוא יקבל ממני את הגדלות. והוא יוכל לתת גם לליבו שלו, למלכות שנמצאת אצלו. יוצא שזה ירנפין, הוא הלשון שבא מלמטה. שהיא מחברת בין המחשבה, כי אני צריך לדבר את הדברים. ואם אני רוצה לדבר אותם, והלשון היא כמו הדעת, אז הלשון הזאת היא כמו הצדיק. אם הוא צדיק אמת, אז הוא ייתן חיים. אם הוא לא צדיק אמת, אז הוא יגרום למוות. חיים ומוות ביד הלשון. לכן אדם, זה לא רק מה שהוא מדבר,
זה איזה צורה של מחשבה יש לו, כתוצאה ממחשבה על נקודות יותר נמוכות, לא רק מחוץ לו, אלא גם בתוך האדם עצמו. יש לך נקודה נמוכה, כואב לך, לא נעים לך, ילת עליך, תנהל אותה. אל תברח ממנה. אין מה לברוח מהתמודדות. אם אתה לא תתמודד איתה, בצורה נקייה, בצורה יפה, בצורה של אמונה, וההתמודדות איתה שהיא לא תקבל את כל סיפוקך כמו שהיית למעלה. כי אם אתה רוצה את כל סיפוקך, אתה תדחה את התחתון, את הרצונות הקטנים, תשים אותם בצד, כאילו הם לא שייכים לך, שייכים לך. וזאת הדרך של הניהול שלהם. כשהורה מתנהג בצורה של גדלות מול הילד שלו, זה משהו שמבטיח שהוא יהיה גדול? זאת אומרת, משהו עצם העובדה שיש לו ילד כבר עושה אותו גדול? מבחינה פיזית? סליחה? מבחינה גשמית? לא יודע, צריך לשאול במחלקת בוטניקה, מחלקת זואולוגיה. אנחנו לא לומדים פה זואולוגיה, לומדים פה קבלה. ומבחינה רוחנית? מבחינה רוחנית זה לא מבטיח. מכיוון שאם הוא יתנהג כגדול דיינו, צד הנקבה שלו תשלוט על צד הזכר. וצד הנקבה זה הרצון של ההשתוקות שלו, שהילד יעשה איך שהוא רוצה, ומה שבא לו. והילד הוא הפך להיות עבד שלו, והילד רק צריך לעמוד בשקט כשהוא רוצה, ורק לזוז איך שהוא רוצה. אז הוא רודן, הוא לא אבא. אבא ואמא האמיתיים מתחשבים ברצון של הילד, ומגדלים אותו לפי צרכיו, ולפי המקום שלו הוא צריך להתקדם, לאט לאט. עד כאן היום, תודה רבה.